הוא נסע? כן, הוא נסע, כי הוא לא חושב שמה שעשיתי גרוע כמו שאתה עשית, למרות שהרכב שלו הוא זה ש... טויוטה אפור. טויוטה אפורה. ממש תיאור מושלם של הרכב. מה מספר הרכב? יש לך פרטים שלו, תביא פרטים שלו, נראה. תיאור, הקלטת שיש לך פרטים, תביא. אני לא צריך את הפרטים שלו, אני דפקתי אותו. אתה משקר, הקלטת, אמרת שיש לך פרטים, תביא. לא אמרתי שיש לי פרטים. אבל למה שאני אקח פרטים ממישהו שדפקתי אותו? אתה מקליט את זה? כן. אתה מקליט את זה? כן. אני אמרתי תביא פרטים שלו. אני צריך להביא לך פרטים שלו? אני עובד במשטרת ישראל? לא. אני עובד במשטרת ישראל? אבל אתה חייב להחליף פרטים. תקשיב, הכל מוקלט. אני חייב להחליף פרטים? כן. אני דפקתי אותו. רגע, עכשיו תורי לדבר. אני דפקתי אותו. הוא צריך לקחת את הפרטים ממני. אני לא צריך לקחת ממנו פרטים לפי ההוראות שלך. הקלטת את עצמך, זה יהיה טוב. בבקשה. זה מספיק לי. לא צריך לדבר. לא, אפשר את הרישיון? בוודאי. אתה קיבלת דוח, תגיע לבית משפט, תוציא את ההקלטה הזאת לבית משפט, בסדר? כן. כי אני מציין שהקלטת אותי. והכל רשום פה. 100%. אני דפקתי אותו, כן. דפקתי אותו, אבל הוא לא צריך את הפרטים שלי. כן? זה מה שאמרת לי. לא צריך את הפרטים שלי. אבל אני לא צריך את הפרטים שלו, לא הוא לא צריך את הפרטים שלי, הוא לקח את הפרטים שלי. הוא לקח את הפרטים שלי, אל תשקר. אל תשקר, אני אמרתי זה מוקלט, אל תשקר. אני אמרתי שאני לא צריך את הפרטים שלו, אתה ביקשת ממני את הפרטים שלו, כי אתה לא עושה את התפקיד שלך כמו שצריך. כי אתה לא עושה את התפקיד שלך כמו שצריך, אתה מבקש ממני טויוטה אפורה, זה מה שאתה יודע לרשום. בסדר, תביא את הדוח כבר, תביא. בסדר, הקלטת את עצמך זה מעולה. שוטר סהרורי. אתה שוטר סהרורי. בסדר, עוד משהו להוסיף? תביא לי בבקשה את הדוח. בסדר, מה טלפון הפלאפון? 054 6588 6588 998 טויוטה קורולה אפורה. כתבת את זה כבר. לא, קורולה מניחה. זה לא היה טויוטה קורולה, אבל בסדר. זה היה טויוטה קורולה. לידך. אתה לא יודע להבדיל, אבל לא נורא. אוקיי. בסדר. אוקיי, אתה רוצה לחתום לקבל את הדוח? קיבלת אותו ביד? כן, אני אחתום. בצד. בסדר, קח זה שלך, תגיע לשפט, לשפט, תסביר את עצמך לשופט למה אתה מסתכל עליי במקום מסתכל על הכביש, ומה אתה עושה עם שתי אוזניות לא שתי אוזניות, אוזניה אחת. הייתי עם אוזניה אחת. אז אל תגיד שתי אוזניות. למה אתה אומר לי שתי אוזניות עכשיו? למה אמרת לי? אחרי שכתבת כבר את הדוח אני יכול להגיד מה שאני רוצה. אל תצעק, אתה לא צועק עליי, אין לך זכות לצעוק עליי. רגע, איפה אני מוזמן פה לדין? אתה יכול להגיד לי? אתה מבקש לשפט, שאתה מבקש לשפט פה, מאחורה. אוקיי. אוקיי, אתה מגיע למשפט. כן, ומה הדוח שלי אבל? 500 שקל, 6 נקודות. 500 שקל, 6 נקודות. רגע, אני יכול לדעת על מה אני קיבלתי 500 שקל, 6 נקודות, כי להבין מהכתב הזה אני לא מבין כלום. הכתב שלי, זה הכתב שלי, אני מקריא את זה. אין לי בעיה, בוא, תגיד לי רק על מה קיבלתי 500 שקל ו6 נקודות. זה ששמת יד בין השערים שהיו מונח. שמתי יד בין שתי הרגליים. תן לי לדבר. אתה ראית אותי שם יד בין שתי הרגליים. אתה רוצה לדבר או הוא עונה הולך ואתה תציל לדבר? כן, אני רוצה. אני ראיתי אותך שם יד בין שתי הרגליים לכיוון הפלאפון, ותוך כדי הסתכלת עליי. נכנסת בדרך השעה לפניך. ולמה אתה חושב שהסתכלתי עליך? למה אתה חושב שהסתכלתי עליך? כי אתה לא מפריע פה לתנועה? בוא נראה, אתה לא מפריע פה לתנועה? לא? ככה רכב לא מפריע לתנועה. זה רכב שלא מפריע לתנועה. לא. זה רכב שלא מפריע לתנועה. כל הפנייה ימין, כל הפנייה ימין, אכיפת החוק. כן. אוקיי, בסדר. אז לידידך אדוני, אני הייתי שוטר בעברי, וזה אכיפת החוק שמפריע לתנועה, אני אלך לשופט, אבל לפני זה אתה הייתי היום בטלוויזיה, יום נעים.